אחי הרב יוסי נפטר היום הלכה יומית על ההפטרה והסביר מה הטעם שקוראים את ההפטרה בכל שבת. מי שישים לב עוד יראה שלא רק בשבע דנחמתא אלא רובה דרובה של ההפטרות שאנחנו קוראים בכל השנה כולה עוסקות בגאולתם של ישראל. ומן הסתם זו הייתה כוונת חכמים שקבעו את ההפטרות דווקא בנושאים האלה כדי לחזק את עם ישראל כל אלפי שנים שהיינו בגלות בביטחון הגאולה, בביטחון דברי הנביאים. איך אפשר לדעת את זה? חוץ מהעובדה שאתה יכול לדעות שכמעט, נדמה לי, ב-70% מההפטרות יש נבואות גאולה בברכות ההפטרה. בברכות ההפטרה אנחנו אומרים רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה באמת. אני מדבר על גאולה של ישראל. שמחנו השם אלוקנו בליהו הנביא עבדך ומלכות בדוד משיחך וכולי. או לפני כן אנחנו מברכים שהקדוש ברוך הוא אומר ועושה, מדבר ומקיים כי כל דברה באמת והצדק, שכל נבואות הנביאים מתקיימות. זו הסיבה שבגללה אנחנו אומרים ובא לציון במנחה בשבת. במנחה בשבת לא אומרים הפטרה. אז במקום ההפטרה, אומר בית יוסף, הוא מובא לציון גואל, זה פסוקים מישעיהו שאני אומר לגאולה של ישראל. מהטעם הזה אומרים אותם גם בשני וחמישי. מקווה שקבעו בכם שני וחמישי, קבעו את זה כבר בכל השבוע כולו. זאת אומרת, אדם צריך להתבונן בהפטרה שהוא קורא. להתבונן, להבין, מדברים עליך. זה דבר השם. השם אומר לך, תקשיב מה אני הולך לעשות. ואני אעשה, אומר ועושה, מדבר ומקיים. יהי רצון שנזכה לראות עין בעין את כל נבואות הנחמה המתקיימות.